באמת זכיתי לדבר על נושא שהוא קצת אחר מהנושאים הרגילים באונקולוגיה, איך אנחנו יכולים להשתמש בצ'אט GPT. הרצאה מיועדת לאנשים התחלתי ממש מההתחלה, לאנשים שאין להם ניסיון עם צ'אט GPT, ואני מקווה שגם אנשים שקצת התנסו בזה, קצת ילמדו אולי דברים חדשים. אז איך מתחילים לעבוד עם צ'אט GPT? כותבים בגוגל צ'אט GPT, ואז אפשר או לוגין, או sign up. אז אם זה הפעם הראשונה שלנו, אז אנחנו עושים sign up, והגרסה החינמית שנמצאת היום בשוק של ChatGPT היא גרסה 3.5. הגרסה שבתשלום זאת גרסה 4 שעולה $20 לחודש. גרסה 4 הרבה יותר טובה, אנחנו נראה דוגמה קטנה בהמשך, אבל לגרסה 4 יש גישה לאינטרנט, ולא רק לגרסה 3.5 יש את המידע שהכניסו עד תאריך מסוים, גרסה 4 מתעדכנת כל הזמן. יש בה הרבה מאוד כלים נוספים שקצת נציץ עליהם בהמשך, של ניתוח מידע, של יצירת תמונות, והיא גם הרבה יותר מדויקת ועושה פחות טעויות. עוד מעט תצא גרסה 5 שאמורה להיות עוד יותר קפיצת מדרגה משמעותית. מה זה בכלל צ'אט GPT? אז צ'אט GPT הוא בראש ובראשונה מודל שפה, כלומר הוא נבנה סביב העניין של לחקות שפה אנושית. הוא יודע לסכם דברים שאנחנו מכניסים לתוכו, לתרגם דברים משפה לשפה, לחזות מה אנחנו רוצים להגיד, למה אנחנו מתכוונים, וליצור טקסט דמוי אנושי. כלומר הוא מבין שפה אנושית וגם יודע לכתוב שפה אנושית. זה סוג של בינה מלאכותית. בתוך עולם הבינה המלאכותית יש הרבה מאוד סוגים של הרבה דברים שאנחנו כולנו נפגשים בהם, כנראה בהרבה מאוד דברים שאנחנו עושים ביום יום ואפילו לא יודעים את זה. בתוך התחום של בינה מלאכותית יש את התחום של השפה, של עיבוד שפה אנושית, טבעית מה שנקרא. בתוך כל התחום של בינה מלאכותית בתחום השפה יש את ה-Large Language Model, שזה להתבסס על הרבה מאוד טקסטים שהוכנסו לתוכו, כמות באמת עצומה של טקסטים, לכן זה large language model, ובתוכו פיתחו את ה-GPT, שזה Generative Pre-trained Transformer, שזה השם של המודל המשוכלל, שיודע גם לחזות טקסט, כאילו שזה דרך ליצור, הוא לא באמת יודע ליצור, אבל יודע לחזות מה אנחנו מצפים שהוא יגיד. איך הוא עושה את זה? אז השלב הראשון נקרא Tokenization, שהוא יודע לקחת טקסט, ולימדו אותו לפצל את זה לחלקים, לדעת מה זה מרכאות ומה זה סימן קריאה ומה זה מילים באנגלית שמורכבות משתי מילים. אז הוא קודם כל מפצל את הטקסט למילים, הוא כמובן לא מבין, אבל הוא לימדו אותו שככה השפה בנויה וככה מפצלים את זה למילים. השלב הבא זה שכל מילה מקבלת מספר. הכניסו לתוכו את כל המילים במילון שקיימות באנגלית ובכל השפות בכלל, ולכל מילה נתנו מספר, ואחרי זה לימדו אותו. אם נגיד ניקח את המשפט, בדוגמה, I enjoyed riding in Australia's parks, אז הוא יודע ש-I זאת אות גדולה, ו-riding, enjoyed זה עם סיומת ED בסוף, ו-riding זה עם סיומת ING, ואוסטרליה זה עם סיומת של, ופארקס זה רבים. אז לימדו אותו את כל הכללים הלשוניים האלה, וככה יש לו את המילים עצמם עם המספר, ואת כל הכללים הלשוניים שמסביב. אז זה היה כאילו החלק הקל. החלק המורכב זה שלימדו אותו לנתח את מבנה המשפט, אבל גם לחזות מה תהיה המילה הבאה. יש לו אלגוריתם סופר משוכלל, מסמך כל המידע שהכניסו לתוכו, שאם מישהו כותב את המילה פיצ'ז, מה המילה הבאה שהוא צופה שתהיה אחרי המילה הזאת. אז הוא בונה המון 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 אפשרויות, ונותן להם כל מיני ציונים, ומכניס לתוך זה הרבה מאוד שיקולים, ובסוף נותן לכל המילים שיכולות לבוא בחשבון איזשהו מספר, והוא בוחר את המילה הכי הגיונית, שנראה לו שתבוא אחרי כל מילה שהכנסנו לתוכו. אז אם אני שואלת אותו שאלה, הוא מנסה לחזות מה בדרך כלל אנשים רוצים לשמוע בתור תשובה, וככה הוא בונה את זה מילה אחרי מילה אחרי מילה, לפי מה שהכי הגיוני לו, לפי כאילו מה שנותן לו את הסכום הכי הגיוני מבחינת ההסתברות, שזה מה שאנשים רוצים לדעת, שזה בדרך כלל מה שקיים בטקסט האנושי שהוכנס לתוכו בעצם מכל רחבי האינטרנט. אז למה הוא טוב ולמה הוא לא טוב? אז מבחינת היכולות שלו, אז הוא באמת בראש ובראשונה נבנה לצורך עיבוד שפה. זה הדבר המרכזי שהוא יודע לעשות, לקרוא ולכתוב שפה. הוא גם טוב מאוד בסיעור מוחות והשראה, כי הוא יודע כאילו את כל הידע האנושי שקיים באינטרנט, ואם אני רוצה רעיונות
טיול בפריז, אז הרבה אנשים כבר טיילו לפניי בפריז, אז הוא יכול לעשות לי סוג של סיור מוחות, להביא רעיונות מאנשים אחרים שטיילו שם. אותו דבר עם כתיבה יצירתית, אם כל הספרות בעולם מכניסה לתוכו, אז בסופו של דבר יש כללים כלשהם בכתיבה, אז הוא יכול ללמוד מכל הכללים, מכל הספרים שנכתבו, ולעזור לי לחקות את זה סוג של במה שאני רוצה לכתוב. הוא גם מצוין בכתיבת קוד. קוד זה בעצם סוג של שפה שהיא קצת דומה לשפה אנושית, היא נבנתה בצורה שהיא דומה לשפה אנושית, ואז אפשר גם בזה להיעזר מאוד. הוא פחות טוב בפתרון בעיות ובכלל גרוע במחקר וידע. אנחנו נראה עכשיו, הוא לא נבנה בצורה של לתת לנו תשובות מדויקות, הוא נבנה בלתת לנו תשובות שירצו אותנו. אם אנחנו רוצים תשובה מדויקת אז הוא לא כל כך טוב בזה. אז אם נלך פה לעמודה הזאת, אז הוא מאוד טוב בשעשוע, משחקים, עניינים, הוא טוב מאוד בללמד אותנו צרפתית או תכנות או כל מיני דברים כאלה, והוא הרבה פחות טוב במענה מקצועי ומדויק. הצ'אט GPT זה מודל אחד של large language, יש הרבה מאוד מודלים, הוא כרגע המוביל, יש את המודל של קלאוד של חברת אנתרופיק, ויש את פלם 2 של גוגל, וכולם בתחרות מאוד גדולה של מי יהיה המודל הכי טוב והכי מוצלח. אבל יש הרבה מאוד מודלים ששונים אחד מהשני, ונגיד קלאוד יותר טוב בעברית, וזה של גוגל גם קשור יותר, אולי עושה יותר טוב גם דברים גרפיים, והם כולם מתפתחים מאוד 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 מהר, ממש מחודש לחודש. בצ'אט GPT יש אפשרות של לשפר את הביצועים שלו, אם נגיד לו מראש מי אנחנו, אז יש כזה כפתור שנקרא Customize Chat GPT, כמובן בגרסה בתשלום של $20 לחודש, ואני אומרת לו איך אני רוצה שהוא יתייחס אליי, אז אני אומרת לו אני אונקולוגית, אני דוברת עברית כשפת אם, תשפץ לי קצת את האנגלית, אני רוצה שתנסח דברים ברמה מדעית, מקצועית, ארוכה, אני רוצה תשובות ארוכות יחסית, מפורטות יחסית, ותצמד לעובדות עד כמה שאפשר. אז אם אומרים לו את זה פעם אחת, זה מאוד מאוד עוזר לו בהמשך להבין מי אנחנו. אנחנו גם רוצים להגיד תמיד למי הטקסט מכוון, הוא מכוון לסטודנטים שנה רביעית, הוא מכוון לחולים, הוא מכוון לג'ורנל שאני רוצה לפרסם בו, זה מאוד עוזר לו לדייק יותר, כאילו להבין יותר למה אני מתכוונת. כל פעם שאני כותבת לו משפט זה נקרא פרומפט, ואפשר ורצוי לדייק בפרומפטים כמה שיותר. יש אתרים שלמים, הרבה מאוד הסברים שמסבירים איך לדייק את הפרומפטים יותר, כי זה ממש חלק חשוב מהסוד שלו, של איך לכתוב את הפרומפטים הנכונים כדי לקבל את התשובות הנכונות. אז אפשר נגיד לכתוב לו אני רוצה כותרת של 10 מילים, שכוללת המילים צליאק ורפיוג'יז, לא יודעת למה רשמו את זה, אבל ככה נוכל לדייק יותר, לקבל מה שאנחנו רוצים. ואפשר להגיד לו מה הטמפרטורה של הפרומפט. הטמפרטורה של הפרומפט זה עד כמה אני רוצה שהוא יהיה מדויק למילים, או שהוא יהיה יותר יצירתי. אם אני רוצה להגיד לו תלך רחוק, תמצא לי איזה כותרת מאוד יצירתית, אז אני אומרת טמפרטורה יותר גבוהה, ואם אני רוצה שייתן משהו יותר שמרני, אז טמפרטורה יותר נמוכה. אפשר גם להגיד לו תעשה לי כמה איטרציות, תן לי 3 אפשרויות לכותרות לספר שאני רוצה לכתוב, ב3 סגנונות, או 3 סגנונות, או מה שאנחנו רוצים, ותגיד לי איזה אתה חושב שהכי מתאים לספר שבא לי לכתוב עכשיו. מה הבעיות בצ'אט GPT? כל פעם שנשאל את אותה שאלה נקבל תשובה אחרת, ככה הוא עובד, הוא בכוונה, הוא כל הזמן לומד מאיתנו ומכל האנשים שמשתמשים בו בעולם, הוא כל שנייה ושנייה לומד. אם שאלתי אותו שאלה ולא הייתי מרוצה ושאלתי עוד פעם, אז הוא ייתן לי תשובה אחרת, הוא ינסה כל הזמן להשתפר וגם ישאל אותי אם התשובה השנייה הייתה יותר טובה, אז אי אפשר לשאול את אותה שאלה ולקבל את אותה תשובה. הוא מאוד people pleaser, הוא מאוד מאוד רוצה שנהיה מרוצים. אם נשאל שאלה ואין לו תשובה, הוא לעולם לא יגיד אני לא יודע, הוא ימציא עד לרמה שזה מגיע להלוצינציות, שהוא ממציא מחקרים שלא קיימים, תרופות שלא קיימות, הרבה מאוד מידע שבכלל לא קיים, העיקר שהוא חושב שנצא מרוצים מהתשובות שלו. הוא גם לא נותן לנו מקור בדרך כלל, כי הוא לא בנוי בשביל לתת מקור, הוא כאילו לוקח את כל הידע בעולם, עושה ממנו סלט, נותן לנו משהו, בכוונה, הוא לא יכול להגיד לנו, הסתמכתי על מאמר כזה, על אתר כזה, זה לא עובד ככה, הוא לא בנוי בשביל לתת מקורות בכוונה, כי ככה בנו אותו כאילו מעכל הכל ביחד ונותן לנו משהו בסוף. מדברים הרבה מאוד בעולם על העניין של הגזענות שטבועה בו, ההטיות שטבועות בו, שזה נושא אחר לחלוטין, אבל אם נבקש ממנו לתאר עורך דין, אז הוא תמיד יתאר גבר לבן, ואסיר, בארצות הברית זה יהיה גבר שחור, וכל מיני דברים כאלה, ממש מנסים להתגבר על זה עכשיו, עד כדי כך שעושים אלגוריתמים שהם רק הפוכים, שאם נבקש ממנו לתאר עורך דין
אז הוא יתאר רק אנשים שהם לא לבנים, אבל זה באמת נושא אחר ומורכב, כי כאילו הוא מסתמך על מה שקיים באינטרנט, שזה דברים שקשה לשנות, את מה שהאנושות חושבת אולי, או לא היינו רוצים שהיא תחשוב, אבל ככה זה. הוא לא עונה על חומרים מסוכנים, אלימות, דברים דתיים, ייעוץ משפטי, ייעוץ רפואי, הוא בנוי בצורה שלא לתת מידע על הדברים האלה. כמובן שיש דרכים לעקוף את זה, ויש דרכים שחוסמים את העקיפה, ושעוקפים את החסימה של העקיפה, וכולם מנסים כל הזמן להתגבר על הדברים האלה. אז בואו ניתן כמה דוגמאות של איך אפשר להשתמש בו. חשוב לדעת שאפשר לדבר איתו אנגלית, אפשר גם עברית, אבל עדיף באנגלית. אפשר אנגלית גרועה, אפשר שגיאות כתיב, לא אכפת לו בכלל. אז אמרתי לו, what can you do for practicing oncologists? כאילו מה אתה יכול להציע לנו בתור אונקולוגים? אז הוא נתן לנו רשימה, שהעתקתי אותה לפה, ואני פשוט אביא דוגמאות קצרות לרוב הדברים פה. אז הוא אומר, אפשר לתת מידע על מחקרים, על טיפולים, לפרט על תרופות, על מנגנונים, מינונים, תופעות לוואי, אינטראקציות, לתת כל מיני תיאורי מקרים, לסכם מאמרים, אנליזות סטטיסטיות, לעזור בניסוחים של מאמרים, לעזור לכם לכתוב לעיתון מסוים, לעשות מצגות, מכתבי המלצה, בקשות לגרנטים, כל הדברים האלו הוא יכול לעזור בהם, זה הכל סוגים של שפה, וגם דברים educational materials לחולים, לסטודנטים, למי שצריך. אז דוגמאות לכל אחד מהדברים בקצרה. research findings. אם אנחנו הולכים על הגרסה החינמית של ה-ChatGPT 3.5, אז אמרתי לו, Hi, can you tell me about tremelimumab durvalumab versus sorafenib as first line treatment for HCC. אז בהתחלה הוא קצת צדק ואמר, כן, יש את מחקר ההימאליה פה ושם. אני מזכירה ש-ChatGPT לא מחובר לאינטרנט, אז יש לו ידע עד תאריך מסוים לפני כמה חודשים. ואז בסוף אמרתי לו, what is your reference? אז הוא הביא לי את המחקר של האטזו בב. אז הוא ממש טועה, ChatGPT 3.5. ב-4 ניסו להתגבר על זה, שהוא יטעה פחות, אבל הוא עדיין לא יכול להביא לי את המקור הספציפי, כי אמרנו, הוא לא בנוי למקורות ספציפיים, אז במקום זה הוא מנסה לענות לי, במקום לענות על המחקר, הוא אומר לי, מקניזם זהב אקשן, טרמלימומב זה ככה, דורבלומב זה ככה, סורפניב זה ככה, זה לא מה ששאלתי, אבל הוא חושב שזו התשובה הכי טובה שאני רוצה לשמוע. אז הוא ממציא תשובות בביטחון, שהוא חושב שזה מה שזה הדבר שבעצם לזה אני מתכוונת. אני שאלתי אותו אם זה שיפר את ה-overall survival, כן, זה גרסה 4, הוא אומר, the study is a significant reference point when discussing the efficacy, הוא כאילו מתחמק מתשובה, כי הוא לא יכול להגיד לי מדויק, אם זה שיפר overall survival ובכמה. שאלתי מה הרפרנסים שלך, ובכוונה השארתי פה שגיאות כתיב, שתדעו שזה בסדר, זה לא משנה לו, אז הוא אמר לי באופן כללי, clinicaltrials.gov, PubMed, פה שם, הוא לא יכול להגיד לי בדיוק מאיפה הוא לקח. נגיע לזה בסוף, אבל יש GPT ספציפיים שאמורים להיות יותר יעילים לבקשות כאלה או אחרות, אז נגיד Scholar GPT שאמור להיות יותר אמין, ושאלתי אותו את אותה שאלה, והוא לפחות, אמנם הוא קצת קשקש פה, הוא לא בדיוק אמר על מה המחקר מדבר, אבל לראשונה הוא נתן לי את המקור המדויק. אז כל ה-GPTs הספציפיים הם נחמדים, הם רחוקים מאוד מלהיות מספיק טובים, ו-GPT-5 אמור להיות יותר מדויק מהבחינה הזאת. אני לא יכולה להגיד לו, תיכנס לפאבמד ותמצא את המחקר של אבו אלפא, מחקר ההימאליה. הוא לא יכול להיכנס לאתרים אחרים, כי זה לא פתוח בפניו סוג של, הוא לא בנוי בצורה כזאת, הוא בנוי בזה שכל הטקסט שקיים באופן חופשי באינטרנט הוא יודע לקרוא, אבל הוא לא יכול להיכנס למנוע חיפוש של אתר ספציפי ולחפש בשבילי שמה את מה שביקשתי. אז זה לגבי research findings שהוא ככה נותן לנו כיוון אבל לא מאוד מדויק. מה לגבי treatment guidelines? אז שאלתי אותו, בוא נראה מה אתה יודע על קו ראשון ב-advanced HCC, אז הוא נותן לנו רשימה, לא מי יודע מה, עוד פעם זה נותן לנו כיוון, בסיס שאפשר לבנות עליו, אבל זה לא בדיוק מה שאנחנו חושבים שאנחנו רוצים. אם היינו מכינים עכשיו מצגת על advanced HCC, אז לא היינו מתחילים, לא היינו אומרים את הדברים בהכרח האלה, וגם יש פה באמת דברים חסרים, אז זה פחות או יותר מה שהוא יכול, וזה גרסה 4. מה לגבי תרופות? תרופות זה קצת יותר קל לו, כי זה לא שאלה ספציפית שהוא צריך לחפש באיזה אתר שכביכול אין לו גישה אליו.
אז שאלתי אותו איך זה עובד, בעצם כבר קודם כששאלתי אותו על המחקר הוא כבר התחיל להסביר לי איך זה עובד, אז הוא יודע להסביר יפה, כי זה דברים שקל למצוא באינטרנט, כאילו מאוד מאוד פשוט לכתוב בגוגל איך טרמלים ומב עובד והוא אומר לנו את התשובה, לא צריך להתאמץ לקבל מידע ספציפי. דוסינג, שאלתי אותו על הדוסינג של פלוט, סתם בשביל הגיוון, הוא יודע, זה ברור, זה קל, זו תשובה נקודתית ושנמצאת באופן מאוד חופשי באינטרנט. אם אני שואלת אותו על סייד אפקט, אמרתי תעשה לי דף הסבר על סייד אפקט של פלוט. אז קודם כל הוא עושה עבודה לא רעה בכלל, הוא פחות או יותר נותן את הסייד אפקט הנכונים, אבל כל דבר שהוא כותב תמיד צריך לבדוק. נגיד על הנושא של אלופציה, אז הוא אמר יש סקלפ קולינג קאפס, שזה לא דבר שמסתדר כמובן עם פלוט, וגם אריתרופויטיסטימולטיק אייג'נטס, גם לא דבר שאנחנו משתמשים, אז תמיד לבדוק כל מילה. אפשר להשתמש בזה בתור בסיס, אבל בסוף האחריות היא עלינו לבדוק שבאמת מה שהוא כותב זה נכון ומדויק. case studies, hypothetical scenarios, אז אמרנו הוא לא יכול לתת ייעוץ רפואי, אסור לו, אבל מותר לו להמציא מקרים. אז אמרתי לו, אני רוצה לכתוב שאלות לשלב ב', על מקרה של אדנוקרצינומה בג'י ג'אנקשן, במקרה חשבתי ככה על הדוגמה הזאת, איש בן 55 עם דיספגיה, ירידה במשקל, כאבים אפיגסטריים, תן לי 10 שאלות. אז הוא נותן מה הסטייג'ינג, ומה הטריטמנט אופשנס, והאם הייתם בוחרים בטיפול נאו-אג'וונטי, והאם תעשו בדיקות לטרגטד תרפי, ותסבירו מה היתרון של קרינה. ואז אמרתי לו, סבבה, הדברים האלה הם כלליים מדי, אני רוצה לראות שהמתמחים, יודעים את 4 המחקרים העיקריים שמתאימים למצב הזה. אז הוא מציג עוד פעם, ממציא מטופל, ואז אומר, קרוס טרייל, בואו נשאל, כאילו אנחנו שואלים את המתמחים, תסבירו לנו מה זה הקרוס, מה היה פריימרי אנד פוינטס, תסבירו מה זה המג'יק, תסבירו מה זה הפלוט, או אפילו יודע שאפשר לשאול איך הפלוט לעומת המג'יק מבחינת היעילות והבטיחות, וזה באמת, אני חושבת שזה כאילו שאלות שאנחנו די שואלים, how would you personalize the treatment, מה עם quality of life, describe the role of multidisciplinary team, זה כאילו דברים די מדויקים, כאילו די הגיוניים, how do you incorporate the evidence into your clinical practice, שזה גם שאלה לגיטימית לשלב ב', כאילו סבבה, תיארתם את האפשרויות, מה תעשו איתם בפועל. ואז אמרתי לו, עכשיו תכתוב את התשובות לשאלות האלה, איך אתה היית עונה עליהם, והוא גם עשה עבודה די טובה, פה הוא כן ענה במדויק, כי אמרתי לו, אז מה אתה אומר על כל אחד מהמחקרים, הקרוס טרייל השווה ככה וככה ושיפר את ההישרדות מככה, 24 ל-49 נתן פה רפרנס נכון, מג'יק טרייל שיפר ככה וככה, כולנו מכירים את המספרים האלה והם תכלס בסדר, כלומר הוא דייק פה במספרים וברפרנסים, אז לפעמים הוא כן יודע לדייק, אפשר לשאול אותו לפעמים כן על דברים ספציפיים שנמצאים במאגרים ציבוריים. שאלתי אותו נגיד על מוטציה בירף D594N, כי באמת היה לי מטופל עם המוטציה הזאת, ואמרתי אבל אל תמציא כלום, תביא לי אתר אמיתי. אז הוא אומר לי באמת חיפשתי ומצאתי שמורפניב לא היה יעיל, ואמרתי לו מאיפה הבאת את זה, אז הנה הוא אמר בדיוק מהאתר הזה שהוא אתר אמיתי ואמין והכל טוב, אז הוא עזר לי להגיע יותר מהר לאתר הנכון. באמת עכשיו פורסם ממש עכשיו ב-Nature Medicine שה-ChatGPT יותר טוב מרופאים בלסכם דוחות של רדיולוגים, שאלות של מטופלים, מכתבים שרופאים כותבים, את הדיאלוג בין הרופאה לחולה חולה, הוא היה יותר טוב כי הוא ממש טוב בלסכם שפה. סיכום של מאמרים, אז אמרתי לו, העליתי לו, אני יודעת שהוא לא יכול למצוא בעצמו את הטקסט של המאמר, אז נגיד העליתי לו את המאמר של הקרוס בתור PDF, אמרתי לו תסכם והוא סיכם נכון, אפשר גם לשאול אותו שאלות ספציפיות על המאמר, אמרתי לו קראת את המאמר, אתה יכול להגיד לי איזה מבחנים סטטיסטיים היו פה? הוא אומר לי כן, עשו פה ככה וככה במבחנים הסטטיסטיים, אפשר לשאול אותו כל שאלה שאני רוצה על המאמר והוא ידע לענות, כי זה כאילו קיים אצלו, כאילו יכול לקרוא את זה, את ה-PDF. אפשר לבקש ממנו לעשות דיאגרמה, נגיד אמרתי לו תעשה לי דיאגרמה של סרטן קיבה גרורתי, וב30 שניות, אם לא 3 שניות, עשה עבודה די יפה. נכון שזה לא מדויק, נכון שאפשר פה לתקן, אבל בתור משהו התחלתי זה של 3 שניות שאפשר להתבסס עליו, אז זה חוסך הרבה מאוד עבודה.
אנליזה סטטיסטית. קודם כל מה שאנחנו לא יודעים לעשות עם אקסל, אפשר לשאול אותו, והוא יכתוב לנו את הנוסחה שנוכל להעתיק ישר לתוך אקסל. גם דברים יותר מורכבים, יש את התוכנה של האמדיקלון, שאני מניחה שחלקכם מכירים, אז דרך האמדיקלון אפשר להוציא מידע מאוד בקלות, תוך 5 דקות הוצאתי מהאמדיקלון רשימה אמיתית של כל מי שעשה קולונוסקופיה, גסטרוסקופיה, במכונה עשו אותה ב-2023 וכשגילו להם סרטן. אז זה דבר שהוא פשוט וקל לעשות, אחרי שמתרגלים לאמדיקלון, ואז אמרתי לו, אוקיי, יש לי עכשיו טבלת אקסל, לא משנה כמה נתונים יש בה, יכול להיות שיש בה המון נתונים, תעשה לי גרף של הגילאים שלהם. אני לא צריכה להגיד לו סוג של גרף, לא צריכה להגיד לו התפלגות, היסטוגרמה, נגיד שאני לא יודעת איך עושים, כאילו איך קוראים אפילו לגרף הזה, אני פשוט כותבת לו, תעשה לי גרף של הגילאים, והוא יודע לעשות את הגרף, וגם כותב לי למטה מה המשמעות של הגרף הזה. שאלתי אותו על מחלקות, האם יש הבדל בגיל בין המחלקות, כאילו בין בתי החולים השונים של אסותא, סתם המצאתי, יכול להיות שבחיפה מאבחנים חולים בגיל יותר מוקדם או יותר מאוחר, ממש סתם. אז הוא עשה לי ככה את הטבלה של כל מכוני הגסטרו לפי גיל, ואמרתי תעשה מבחן סטטיסטי, אז הוא אומר הנה עשיתי מבחן אנובה, וה-P value יצא 0.445, ומסביר לי, זה לא סטטיסטי, do not reject the null hypothesis, לא היה הבדל בין הקבוצות, אז זה ממש ב10 שניות לקבל גרף וניתוח סטטיסטי. האם מותר להעלות מידע של חולים? התשובה הרשמית היא שמותר, כי הוא טוען, מי שבנה את ה-ChatGPT טוען שהם לא שומרים ולא משתמשים ולא עושים עם זה שום דבר חוץ מאשר לצורך השיחה שלנו, וברגע שסיימנו את השיחה זה נשאר רק בתוך השיחה ולא הולך לשום מקום אחר. במציאות אנחנו לא באמת יודעים, ולכן אסור להעלות מידע שאנחנו לא רוצים שידלוף, שיהיה ציבורי, בטח לא מידע על מטופלים ולא מידע אישי ולא שום דבר כזה. אז הוא טוען שזה בטוח, אבל במציאות אנחנו לא באמת יודעים. מכתבי המלצה, גם ב2 שניות, תכתוב מכתב המלצה לדוקטור יעל כהן, שעשתה איתי מחקר והיא רוצה להתקבל לדבר כזה או אחר, וב2 שניות ממש הוא כותב, ואז על זה אני יכולה, כותב לי את הכל באנגלית, יפה, משובחת, אפשר לקחת המון דוגמאות כאלה, ממש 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 בשנייה, ועל זה אני יכולה להוסיף מה שאני רוצה, או שמראש אני יכולה להגיד לו דברים יותר מסוימים. educational materials, אז אני יכולה להגיד איך אני בונה מצגת על סרטן לבלב, אז הוא אמר לי בשקופית הראשונה תעשי introduction, ואת יכולה לעשות גרפיקה כזאת או אחרת, ואת יכולה לכתוב list of major risk factors, יש גם דרכים שהוא יבנה את המצגת בעצמו, זה עדיין לא מספיק טוב, אבל אפשר גם להגיד לו אתה בעצמך תבנה לי פאורפוינט עכשיו על סרטן לבלב, והוא יעשה את זה ואפשר לתקן. לדוגמה יש GPT שנקרא PowerPoint Maker Bot, הוא ככה, נגיד הוא הכניס פה פעמיים סמוקינג, והוא הכניס פעמיים ג'נטיקס ועשה פה שגיאת כתיב, זה עדיין לא מספיק טוב, אבל זה כאילו כן יכול להיות בסיס לאיזשהו משהו. הוא יכול לתכנן הרצאה, אני אומרת אני רוצה לעשות הרצאה לאונקולוגים, שם ההרצאה I made this using ChatGPT, אז הוא אומר כדאי לך לדבר על הנושאים האלה והאלה, ואז עשיתי לו את הדבר הזה, את הכפתור הזה שאומר לא אהבתי את התשובה, תנסח שוב, אז הוא ניסח שוב את התשובה, אבל הפעם הוא נתן לי תדברי 5 דקות על זה, 10 דקות על זה, תשאירי בסוף זמן לשאלות. אפשר גם לתת לו דברים יותר מסובכים, תתכנן תוכנית של 10 ימים לסטודנטים ברפואה באונקולוגיה, הם צריכים זמן להצטרף לקליניקה והרצאות, והם צריכים הפסקות אוכל, והוא נותן לי, וגם פה אפשר לדייק יותר, אפשר לשחק עם זה יותר, פה זה משהו מאוד מאוד כללי, שהוא אומר יום אחד מבוא, יום שני כירורגיה אונקולוגית, יום שלישי כימותרפיה, אבל אפשר גם פה לקחת את זה לדברים מאוד מאוד מפורטים ויפים, ואפשר ממש, הוא כאילו יכול להביא ממש הרצאות לפי נושא, הכל זמנים, עניינים. עברית, אז התחלנו ואמרנו שהוא אפשר לכתוב לו בעברית, הוא דובר עברית, אולי יש מודלים אחרים שמדברים עברית יותר טוב, זה יוצא הפוך, אז שאלתי אותו מה זה ChatGPT, והוא ענה לי הפוך, העתקתי את זה לפה, זה לא רע, הוא מדבר עברית בסדר, הוא קצת ממציא מילים, נגיד הוא כתב לגנרט, שאולי הייטקיסטים משתמשים במילה הזאת, אני לא יודעת, והוא כתב אוטומציה של תהליכים שפיריים, שגם אני לא יודעת אם זה אמיתי או לא, אני לא מכירה, לא יודעת מה זה, אבל גם פה הוא כאילו בסדר, ותמיד לבדוק. נסיים בדברים הכיפים, אחרי שדיברנו על כל מיני דברים שקשורים לאונקולוגיה.
יש לו המון GPTs אחרים בתוך ה-Chat GPT, שזה ממש חדש, אפשר לשאול אותו באמת, כאילו כל דבר בעולם, איזה ג'ורנלים מתאימים למחקר שלי, קח תמונה של הבת שלי ותהפוך אותה לנסיכת דיזני, תמציא תמונה, כלומר אפשר גם לקחת תמונה ולשנות אותה, אפשר גם להמציא תמונה לחלוטין, אמרתי לו תמציא תמונה של תל אביב על מאדים, אפשר ללמוד כל דבר, יכול לעשות תוכנית של אם אני רוצה ללמוד לשחק שש בש, אז הוא יעשה לי תוכנית של לא יודעת 20 דקות כל יום של הכללים של שש בש או של כל שפה או כל דבר שהוא, יכול לעשות לי תוכנית של 5 ימים בפריז מהבוקר עד הערב לפי מה שאני אגדיר לו מה אני אוהבת לראות, יכול לתכנן ארוחה לצמחונים עם צליאק, כל דבר שהוא, לכתוב סיפור, לכתוב שיר, לכתוב ברכות, להגיד לי איך לתקן את מכונת הכביסה, ממש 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 אינסופי. אז זה ה-GPTים שנמצאים, הם כאילו, כל שנייה יש עוד, ממש ממש כל דבר שאתם מעלים בדעתכם, יש פה פתרון תעלומת רצח, יש פה דיאגרמות, יש לעשות עמודי, כאילו חוברת צביעה, איך לטפל בצמחים, איך לנהל משא ומתן, הכל, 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 הכל. ולסיום אמרתי בוא תעשה לוגו של GI Oncology East Coast. אז הוא שאל אותי את רוצה משהו מורכב, את רוצה משהו מסובך, איזה צבעים את רוצה, אמרתי נו כחול לבן, מה עוד יכול להיות, אז עכשיו הוא טועה, אתם רואים שהוא טעה פה כשהוא כתב ויסקורט אז הוא לא כל כך יודע איך לכתוב, אבל הוא אמר לי הנה הצעתי לך פה כמה אפשרויות, תגידי מה הכי נראה לך ונתקדם משם. תודה.